חדשות הערב. תקיפת הטילים האיראנים. הערכות. צהל ביצע מתקפת מנע בסוריה בעקבות מידע שהאיראנים התכוונו לשגר את הטילים לעבר ישראל. ומן וראה הדרבה قد تكون ישראל لأن الهدف هو صواريخ تابعة للإيرانيين وحزب الله اللبناني. מקור סורי טוען, בהפצצה הושמדו 200 טילי קרקע, בין היתר באמצעות פצצות חודרות בונקר. לפחות 11 איראנים נהרגו. جود بالبيت بيركين بالبيت بالعشرة ونص صوت غزايف والغزايف وقعت بمركز زيدو. החשש מאימות ישיר עם איראן. הקבינט התכנס לדיון חירום. We have three problems. Iran, Iran and Iran. מיד ראש הממשלה בנאום מיוחד יציג מסמכים שהשיגו סוכני המוסד וחושפים מידע מודיעיני חדש בנוגע לאיראן והגרעין. עוד בחדשות, האסון בערבה. התלמידה שנפצעה בשיטפון משחזרת בפעם הראשונה בשיחה עם כאן חדשות. מרוב כל הכאבים והסבל ביקשתי, אמרתי, השם בבקשה, פשוט תיקח אותי. העלייה בפשעי השנאה, פרויקט מיוחד. בין יצהר לשכם. ليتيجوا علينا تعتدوا علينا تدفيع ثمن طب شو بدك تدفع ثمن مين يعني في عندك مثلا هكذا انتقام انتقام من شو كتبينه ببطيم الفلسطينيين شو شخطوا وان توشوي هاي التنخلوت شافخه لسمل اليمين الكيصوني رغم مخير ده لو مصلش مجيء من اي شيء مدينه مسودره من كابينت مكبل خلطات لو هيجي على يد תיעוד. עבריינים התמינו מטען חבלה בבית של אזרחית תמימה בגלל טעות בווייז. כתוצאה מכך שהפעילו את אפליקציית הווייז, הווייז דיווח להם על הגעת ליעד, אך כאמור לא שם מתגורר היעד. חדשות הערב עם מיכל רבינוביץ'. שלום לכם וערב טוב. בעוד זמן קצר ימסור ראש הממשלה נתניהו הצהרה דרמטית הנוגעת לתוכנית הגרעין האיראנית, וכל זאת על רקע התקיפה הלילה בסוריה שבה הופצצו מחסני תחמושת שהוכסנו בהם טילים איראניים מדויקים. ראש הממשלה עצר היום את לוח הזמנים הפוליטי וכינס את הקבינט המדיני-ביטחוני לישיבת חירום. אנחנו ערב איתכם, גילי כהן בקריה בתל אביב, נתן גוטמן בוושינגטון, רובי אמרשלג בגבול הצפון ואנטוני ימין בפריז. מהכנסת שפתחה את כנס הקיץ, הצטרפו בהמשך זאב קם ומיכאל שמש, כאן באולפן מואב ורדי, רועי שרון, כרמלה מנשה ורועי קייס. אנחנו פותחים בח גילי כהן, כתבתנו מדינית בקריה בתל אביב, בהמתנה לדבריו של ראש הממשלה נתניהו, שיחשוף בעוד זמן קצר לציבור מידע משמעותי מהתוכנית האיראנית. כן, מיכל, בעוד דקות אחדות ראש הממשלה נתניהו יגיע לכאן ממש מאחוריי ויחשוף מידע שלפחות על פי סביבתו אמור להציג איך איראן עדיין חותרת לפצצה. אלו מסמכים מודיעיניים שנתפסו על ידי קהילת המודיעין הישראלית וראשם המוסד, ואנחנו מבינים שהמידע הזה צפוי להיות משמעותי ביותר במאבק, בקרב על הסכם הגרעין, בניסיון להראות איך ההסכם לא מצליח לנטר, לא מצליח לפקח על התוכנית הגרעינית של איראן. אבל מכאן נעבור לכותרת אחרת שאנחנו מביאים הערב בנוגע לפעילות ביטחונית שמיוחסת לישראל הלילה, והיא התקיפה הישראלית על פי דיווחים זרים בסוריה. אנחנו מבינים שעל פי הערכות מדובר בתקיפה של משלוח נשק, תקיפה שנערכו לה כאן. מדובר בטילי קרקע קרקע מתקדמים מאוד, כבדים, בעלי משקל רב, מאות קילוגרמים של חומרי נפץ נשאו עליהם אותם טילים, והם היו גם בעלי רמת דיוק יחסית גבוהה. ועוד הערכות שאנחנו שומעים היא שאם אכן ישראל היא זו שעומדת מאחורי המתקפה הלילה בסוריה, אז מדובר במתקפת מנע, כי אותם טילים היו אמורים להיות חלק מהתגובה האיראנית על אותה תקיפה מיוחסת לישראל בבסיס T4 בסוריה. ואם אכן ישראל היא זו שעומדת מאחורי התקיפה, הרי שהלילה ישראל הצליחה לסכל אפשרות של תגובה איראנית לאותה תקיפה בסוריה. תודה רבה גילי, אנחנו כמובן נחזור אלייך לקריה בעוד כ-10 דקות בקירוב לקראת דבריו של ראש הממשלה שם. אז כאמור, על פי הערכות, בתקיפה הלילה בסוריה הושמדו כ-200 טילים, 16 בני אדם נהרגו, בהם 11 איראנים. הפרטים על התקיפה והתגובות בדמשק ובטהרן בכתבה של ראש תחום העולם הערבי, ערן זינגר. שלא כמו בתקיפות קודמות בסוריה, הפעם המשטר בדמשק היה חסכן במילים ובמידע, מה שגרר לא מעט שמועות. מזור עסקרי קאל לנו בعض المواقع العسكريه في ريفيحه وحلب تعرضت عند الساعه 10:30 ليلا لعدوان جديد بصواريخ معاديه.
במשך הלילה ובשעות הבוקר נפוצו בסוריה דיווחים על פגיעות מדויקות ביעדים שהותקפו. בסיס של חטיבה 47 של הצבא הסורי מדרום לחמה, ובסיס של חיל האוויר הסורי מצפון לחלב. האופוזיציה הסורית טוענת כי מדובר בנקודות אסטרטגיות של האיראנים בסוריה, וכי נוסף על עשרות פעילים שנהרגו ונפצעו, נזק כבד מאוד נגרם לתכולת המחסנים שנפגעו. جرى تدمير المستودع بشكل كامل انفجارات هزت كامل ريف حما 26 قتيلا على الأقل نتيجة هذا الاستهداف بينهم أربعة فقط من الجنسية السورية والباقون منهم من الجنسيات إيرانية ومن الجنسيات موالية لإيران من الجنسيات عربية הפיצוץ בחמה היה חזק במיוחד. לדברי גורמים מקומיים, בתקיפה נעשה שימוש בפצצות חודרות בונקרים, ועוצמת הפגיעה הייתה כעוצמתה של רעידת אדמה קטנה. اقدامات تنمیه جمهوری اسلامی ایران قطعی است، اما اینکه در چه زمانی چگونه و در چه وضعیتی این کار صورت بگیره این توی دست اراده جمهوری اسلامی است. גם בלי להפנות אצבע מאשימה מצד טהרן ודמשק לכיוונה של ישראל, גורמים המקורבים למשטרו של אסד מעריכים כי אופי המטרות שנבחרו והצורה שהותקפו מגבירים את החשד שמדובר בפעולה ישראלית. ומן וראה הדרבה קד תקון ישראל לאנה الهدف هو صواريخ تابعه للايرانيين وحزب الله اللبناني صواريخ من نوع ارض ارض متوسطه وقصيره المدى تستخدم في اكثر الاحيان من قبل حزب الله اللبناني والميليشيات المواليه لايران אז כיצד נעשתה התקיפה? באירועים קודמים טענו הסורים כי ישראל שיגרה אל סוריה טילים ממטוסי קרב שחגו במרחב האווירי של לבנון. הסורים טענו בעבר כי צהל גם עושה שימוש בטילי קרקע-קרקע המשוגרים משטח ישראל אל מטרות בעומק הסורי. הפעם לא נמסר שום רמז לכך. דמשק וטהרן מעדיפות לפי שעה לא לחשוף את מטרת התקיפה ונמנעות מלהאשים את ישראל באופן רשמי. ייתכן שלאיראנים אינטרס שלא לחשוף את מחסני הנשק והטילים שלהם שהיו יעד לתקיפה הלילה. רואי שרון כתבנו לענייני צבא, אמרנו שכבר 5 שנים ישראל תוקפת בסוריה על פי פרסומים זרים כמובן. התקיפה הזו שבוצעה, אם בוצעה מצידה של ישראל הלילה, ישראל לוקחת בחשבון את המחיר שהיא עשויה לשלם. נכון, ואנחנו שומעים את הקולות ואת האיומים בשבועות האחרונים מצד איראן על נקמה שצפויה להגיע נגד ישראל, ובכל זאת, הנחת העבודה כאן בישראל היא שגם במחיר של אימות השמדת הנשק האיראני על אדמת סוריה היא מחיר ששווה לקחת. אנחנו יכולים לראות את התמונות של מה שנשאר מהמחסנים, מחסני הנשק שישראל לפי פרסומים זרים השמידה הלילה, ומדובר בניגוד לתקיפות קודמות, אז לא ראינו מה נשאר. עכשיו אפשר לראות גם את התמונות שלפני, גם את התמונות שאחרי, וגם תיעוד ויזואלי מהבוקר בסוריה, והמסר שישראל מעבירה בתקיפה הזאת זה ישראל נחושה להמשיך למנוע את ההתבססות האיראנית על אדמת סוריה, כמו שאמר אתמול השר ליברמן, בכל מחיר. מה זה אומר בכל מחיר? גם במחיר של סבב, גם במחיר שזה עלול להיגרר למלחמה. למה? הרציונל אומר, אם עכשיו האיראנים ממשיכים להתבסס בסוריה, הם יצליחו להגיע לרמת איום עם פוטנציאל הרבה יותר גבוה של נזק שיהווה איום על ישראל, ועל הקווים האדומים שישראל מסרטטת בשנים האחרונות ובעיקר בשנה האחרונה, הנה בכתבה שהכנו. הצילומים שהגיעו לפנות בוקר מסוריה לא משאירים הרבה מקום לפרשנות. היעד שהותקף בלילה היה עמוס בנשק וטילים מטילים שונים. מחסני הנשק שהושמדו בתקיפה שמיוחסת לישראל היו ככל הנראה משלוח שהגיע לאחרונה מאיראן לסוריה. איראן is trying to turn all Syria to be forward based against Israel, and they are doing some concrete steps and we're not ready to allow, we will prevent at any cost. הקו האדום שסרטטה ישראל ביחס לנוכחות הצבאית שמקיימת איראן על אדמת סוריה הופך בחודשים האחרונים קו ברור. We keep for us freedom of operation in all Syria. התקיפה הלילה מצטרפת לשלוש תקיפות קודמות נגד יעדים איראנים בסוריה. בתחילת דצמבר הותקף בסיס שבנו האיראנים ליד דמשק. הבסיס נחשף 3 שבועות קודם בצילומי לוויין שפורסמו בתקשורת הזרה. ב10 בפברואר, בעקבות חדירת המל"ט האיראני, תקף חיל האוויר את קרון השליטה שהופעל מבסיס T4 280 קילומטר בעומק סוריה.
לפני כשלושה שבועות הותקף שוב אותו בסיס, שבעה איראנים נהרגו בתקיפה, אחד מהם בכיר במערך המלטים שבנתה טהרן בסוריה. נתק 3 רשאי להפיל את המטרה. כי הפיתוי שיהיה לאיראנים, אם יהיה להם יכולת לפגוע בישראל מתוך שטח סוריה באמצעות מערכת טילים נרחבת ואמצעים אחרים, הוא עלול להיות כזה גדול, כי היעד האיראני הוא להיפטר מישראל. לכן יש היגיון לפעילות ישראלית נחרצת כדי למנוע את ההתבססות הזאת. עדיף לטפל בקטר הזה, הוא עדיין קומקום. הנחישות הישראלית במערכה המתוחה הזאת ומנגד המוטיבציה האיראנית לפרוס כוחות חמושים בסוריה, סופם להתנגש. עד כה נמנעו האיראנים לנקום את התקיפה הקודמת. עיתוי ההתנגשות, ככל הנראה, הוא רק שאלה של זמן. אנחנו ממתינים לדבריו של ראש הממשלה שצפוי לשאת אותה מיד, ממש בכל רגע, בקריה בתל אביב. ראש הממשלה משה את סדר היום הפוליטי של הכנסת, וזה ככלל אירוע שזועק פרומו למשהו דרמטי במיוחד. עוד מעט נשמע מה יאמר ראש הממשלה. אנחנו ממתינים לבואו. הדברים שיאמר, כמובן, כפי שהרחבנו, קשורים בסוגיה האיראנית. ראש הממשלה צפוי לשאת את דבריו. הנה הוא עולה על הפודיום ויאמר אותם. אנחנו נתחבר לדברים שלו. קצת בעיות סאונד שם בקריה בתל אביב. מחליפים את המיקרופון. בעיה קלה במיקרופון של ראש הממשלה, הנה מחליפים לו אותו. כן, הוא מיד יישא את דבריו, אנחנו נתחבר לדברים שלו. כאמור, הדברים של ראש הממשלה הערב קשורים למידע דרמטי שהוא צפוי לחשוף, להציג בסוגיה האיראנית, בסוגיית הגרעין האיראני. חלק מהדברים יבואו באנגלית. ראש הממשלה מנסה כעת להתחבר, יש קצת בעיות סאונד בדרך לחשוף את אותם מידע ומסמכים, אבל יש איתו, יחד עם ראש הממשלה, גם את היועץ לביטחון לאומי הנוכחי, גם את היועץ לביטחון לאומי הקודם, אבל הנה ראש הממשלה מתחיל לפחות להציג את המידע שהוא אמר שיחשוף על ההסכם. נציג לעולם מידע שלא נחשף אף פעם. הערב אנחנו נציג לעולם מידע שלא נחשף אף פעם. מדובר בהישג מודיעיני מן הגדולים שידע מדינת ישראל. כיוון שאני רוצה שהקהילה הבינלאומית תשמע את הדברים וגם תבין את הדברים, אני אדבר תחילה באנגלית, בהמשך בעברית. Good evening. Tonight we're going to show you something that the world has never seen before. Tonight, we are going to reveal new and conclusive proof of the secret nuclear weapons program that Iran has been hiding for years from the international community in its secret atomic archive. We're going to show you Iran's secret nuclear files. You may well know that Iran's leaders repeatedly deny ever pursuing nuclear weapons. You can listen to Iran's Supreme Leader, Ali Khamenei. I stress that the Islamic Republic has never been after nuclear weapons. You can listen to Iran's President, Hassan Rouhani. Nuclear weapons and other weapons of mass destruction have no place in Iran's security and defense doctrine and contradict our fundamental religious and ethical convictions. This is repeated by Iran's foreign minister, Javad Zarif. We didn't have any program to develop nuclear weapons. Anyway, we consider nuclear weapons both irrational as well as immoral. Well, tonight I'm here to tell you one thing. Iran lied. Big time. After signing the nuclear deal in 2015, Iran intensified its efforts to hide its secret nuclear files. In 2017,
Iran moved its nuclear weapons files to a highly secret location in Tehran. This is the Shorabad district in southern Tehran. This is where they kept the atomic archives, right here. Few Iranians knew where it was, very few, and also a few Israelis. Now, from the outside, this was an innocent-looking compound. It looks like a dilapidated warehouse. But from the inside, it contained Iran's secret atomic archives locked in massive files. Actually, they're a little bigger than this, okay? A few weeks ago, in a great intelligence achievement, Israel obtained half a ton of the material inside these vaults. And here's what we got. 55,000 pages. Another 55,000 files on 183 CDs. Everything you're about to see is an exact copy of the original Iranian material. You may want to know, where are the originals? Well, I can say they're now in a very safe place. Here's what the files included: incriminating documents, incriminating charts, incriminating presentations, incriminating blueprints, incriminating photos, incriminating videos, and more. We've shared this material with the United States, and the United States can vouch for its authenticity. We will also share it with other countries, and we'll share it with the International Atomic Energy Agency. So let me tell you the history of this material. We've known for years that Iran had a secret nuclear weapons program called Project Ahmad. We can now prove that Project Ahmad was a comprehensive program to design, build, and test nuclear weapons. We can also prove that Iran is secretly storing Project Ahmad material to use at a time of its choice to develop nuclear weapons. Here's what Project Ahmad's explicit goal was: creating nuclear weapons. This is an original Iranian presentation from these files. And here's the mission statement: design, produce, and test 5 warheads, each with 10 kiloton TNT yield, for integration on a missile. You don't have to read Farsi to see 10 kilotons here, TNT. This is the specific goal of Project Ahmad. That's like 5 Hiroshima bombs to be put on ballistic missiles. This is an original Iranian spreadsheet from the archives of Project Ahmad. Look at what it has here: yellow cake production, centrifuge enrichment process, warhead project, simulation project, and test. And indeed, when we analyzed what's in these archives, we found that Project Ahmad had all the 5 elements, the 5 key elements of a nuclear weapons program. I want to take them one by one. First element is designing nuclear weapons. This is an original Iranian illustration of a weapon. Again, you don't have to read Farsi to understand this. This is U-235, that's enriched uranium, right here at the core. That's the only place where you find in the core enriched uranium. And here's an Iranian simulation, original Iranian simulation, putting all these components together. That's the first component. Second component, developing nuclear cores. Here's a photo showing the casting process and a cast metal core from the archives. And here's the secret underground facility the Iranians were building to produce nuclear cores. We have hundreds of documents for each of these components. Third component, building nuclear implosion systems. This is an original Iranian photo of a measuring device for implosions.
And here's a simulation of a nuclear implosion. Fourth element, preparing nuclear tests. Here's a map of five potential locations for a nuclear test in eastern Iran. 1, 2, 3, 4, 5. We have many, many more such documents. And fifth, integrating nuclear weapons on missiles. Here's a design for a nuclear payload on a Shahab 3 missile from the archive. Here's the warhead. Here's the bomb. And I don't have to remind you, I think, that Iran is continually expanding the range of its ballistic missiles, its nuclear-capable missiles. They started with 1,000 kilometers. They're now up to 2,000, roughly. They can reach Riyadh, Tel Aviv, Moscow. But they're working on far, far greater ranges. They're planning much longer-range missiles to carry nuclear weapons. So these files conclusively prove that Iran is brazenly lying when it says it never had a nuclear weapons program. The files prove that. But here's what happened next. Iran was faced with mounting pressure in 2003. You remember that? That was following the Gulf War. So it was forced to shelve Project Ahmad. But it didn't shelve its nuclear ambitions. So Iran devised a plan to do two things. First, to preserve the nuclear know-how from Project Ahmad. And second, to further develop its nuclear weapons-related capabilities. That plan came directly from Iran's top leadership. Here's another document from the archive. This is following the new directive of Iran's Minister of Defense, Mr. Shamkhani. Today is the director of the National Security Council. Following the new directive of Iran's Minister of Defense, the work would be split into two parts, covert and overt. A key part of the plan was to form new organizations to continue the work. This is how Dr. Mohsen Fakhrizadeh, head of Project Ahmad, put it. Remember that name, Fakhrizadeh. So here's his directive. It's right here. And he says, the general aim is to announce the closure of Project Ahmad, but then he adds, special activities, you know what that is, special activities will be carried out under the title of scientific know-how developments. And in fact, this is exactly what Iran proceeded to do. It continued this work in a series of organizations over the years. And today, in 2010, or 2018, this work is carried out by Sapand. That's an organization inside Iran's defense ministry. And you will not be surprised to hear that Sapand is led by the same person who led Project Ahmad, Dr. Fakhrizadeh. And also, not coincidentally, many of Sapand's key personnel worked under Fakhrizadeh on Project Ahmad. So this atomic archive clearly shows that Iran planned at the highest levels to continue work related to nuclear weapons under different guises and using the same personnel. I want to give you another example of Iran's nuclear weapons related activities that continued after Project Ahmad. You all remember the Fordow facility? Can you show that? Fordow uranium enrichment facility. This was a secret underground enrichment facility that the Iranians built under a mountain. You don't put thousands of centrifuges under a mountain to produce medical isotopes. You put them there for one reason, nuclear weapons, enrichment for nuclear weapons. But the files show that Fordow was designed from the get-go for nuclear weapons as part of Project Ahmad. Here's an original Iranian blueprint of Fordow. And what happened was that Iran continued to build Fordow years, secretly build it, years after Project Ahmad ended. Here's what it looks like. That's the entrance. It goes under a mountain.
You also will not be surprised that Iran insisted on keeping Fordow. And amazingly, the nuclear deal enabled it to do it. It enabled it to do it, but this came with a hitch. Iran was required by the IAEA to come clean by the nuclear deal, to come clean to the International Atomic Energy Agency about its nuclear program. This was an explicit condition for implementing the nuclear deal. Iran has to come clean. So in December 2015, the IAEA published its final assessment of what it called the military aspects of Iran's nuclear program. This is the report. This was Iran's chance to fully come clean to the IAEA. They could tell the truth. They could say, we had this program, the secret program. It's over. We shelved it. It doesn't exist. We destroyed the material. Here's what Iran actually told the IAEA. It said, Iran denied the existence of a coordinated program aimed at the development of a nuclear explosive device and specifically denied, get this, specifically denied the existence of the Ahmad plan. The material proves otherwise, that Iran authorized, initiated, and funded Project Ahmad, a coordinated program aimed at the development of a nuclear explosive device. Here's another document from the archive. This is a master plan of Project Ahmad. Iran said to the IAEA, no work has been conducted with multi-point initiation. This is multi-point initiation. You got to forgive me. This jargon, this scientific terminology is something that is necessary to understand the production of nuclear weapons. But here's what they say. No work has been conducted with MPI technology in hemispherical geometry. But again, the archive shows that this is a complete fabrication. Iran conducted extensive work with MPI technology in hemispherical geometry. Here's an example. Hundreds of more documents prove it. Iran said to the agency that it had not conducted metallurgical work specifically designed for a nuclear device. But the files again show that this is a lie. Iran conducted extensive metallurgical work specifically designed for a nuclear device. Here's an original Iranian photo, plenty more in the archive. So what I've shown you tonight is just a fraction of the total material that we have. But even from this sample, you can draw four main conclusions. First, Iran lied about never having a nuclear weapons program. 100,000 secret files prove that they lied. Second, even after the deal, Iran continued to preserve and expand its nuclear weapons know-how for future use. Why would a terrorist regime hide and meticulously catalog its secret nuclear files if not to use them at a later date? Third, Iran lied again in 2015 when it didn't come clean to the IAEA as required by the nuclear deal. And finally, the Iran deal, the nuclear deal, is based on lies. It's based on Iranian lies and Iranian deception. 100,000 files right here prove that they lied. So here's the bottom line. Iran continues to lie. Just last week, Zarif said this. We never wanted to produce a bomb. Again? We never wanted to produce a bomb. Yes, you did. Yes, you do. And the Atomic Archive proves it. The nuclear deal gives Iran a clear path to an atomic arsenal. It does so because it gives them the three components that are necessary to produce this arsenal. First, unlimited enrichment in a few years. And they plan to do that. They plan to have several hundred thousand advanced centrifuges with which they can enrich mountains of uranium for that core that I showed you before, for many, many such cores. Second, it completely fails to address Iran's development of continuing development of ballistic missiles.
And third, and this is new, it completely fails to address Iran's secret nuclear bomb program and its advanced work on weaponization. We just did. So this is a terrible deal. It should never have been concluded. And in a few days' time, President Trump will decide, will make his decision on what to do with the nuclear deal. I'm sure he'll do the right thing for the United States, the right thing for Israel, and the right thing for the peace of the world. הערב אנחנו חשפנו הישג מודיעיני מהחשובים שידע מדינת ישראל. חשפנו את הארכיון הסודי של הגרעין האיראני. החומר הזה נמצא בידינו מזה מספר שבועות. הוא חושף לראשונה למעלה מ-100 אלף מסמכים, מסמכים סודיים של המשטר האיראני. התיקים הסודיים מראים בבירור את הפעולות שאיראן עשתה כדי להשיג נשק גרעיני. הם מוכיחים שאיראן שיקרה לעולם במצח נחושה כדי שהמעצמות יאשרו את הסכם הגרעין עימה. ההסכם הזה שולל את דרכה של איראן לארסנל שלם של פצצות גרעין. הוא גם אפשר לאיראן לקבל מיליארדי דולרים שמממנים את התוקפנות שלה נגד ישראל וגם נגד מדינות אחרות במזרח התיכון. בחשיפת המסמכים האלה ישראל עושה שירות גדול. אנחנו עושים שירות גדול לא רק לביטחוננו, אלא גם לביטחונן של מדינות רבות באזור. בעוד ימים, בכמה ימים לפנינו, הנשיא טראמפ יודיע על החלטתו בעניין הסכם הגרעין עם איראן. אני בטוח שהוא יקבל את ההחלטה הנכונה. ההחלטה הנכונה לארצות הברית, ההחלטה הנכונה לישראל, ההחלטה הנכונה לביטחון העולם. תודה רבה לכם. אם אנחנו לקראת עימות מול איראן. טוב, ראש הממשלה יצא כרגע מההצהרה שלו, סירב לענות על שאלות, לא אם אנחנו לקראת עימות עם איראן, אבל בסופו של דבר המטרה של נתניהו בנאום הזה, בהצהרה הזו, לתקשורת הישראלית ששודרה איך לא בשמונה בערב, היא אחת, לחזור שוב על הטענה המרכזית שלו שהסכם הגרעין, הסכם הגרעין מבוסס על שקר, נתניהו חזר על זה מספר פעמים, המסמכים פה שנמצאים מאחוריי, לפחות על פי נתניהו, נתפסו בשבועות האחרונים, כלומר זה מידע שלא היה בידי מערכת הביטחון הישראלית, זה מידע שלא היה בידי ישראל עד כה, מבצע של המוסד, מבצע של קהילת המודיעין הישראלית, הצליחה לאסוף את המסמכים האלה, אבל בסופו של דבר, על אף המילים היפות, המצגת והקלסרים הרבים שיש פה, אני לא חושבת שנתניהו הצליח לשכנע שאיראן הפרה את ההסכם. אולי משכנע שאיראן בעצם שיקרה לאורך כל הדרך, שיקרה במסע ומתן. זו גם הייתה הטענה של נתניהו, צריך לומר, לאורך המסע ומתן, לאורך הדיונים בשנת 2015. אבל כרגע מה שנתניהו מנסה לעשות הוא להעביר מסר לעולם, בייחוד לטראמפ, אפילו מעין לחץ אחרון לקראת ההחלטה של טראמפ בנוגע להסכם הגרעין. האם ארצות הברית מתכוונת לפרוש מההסכם הזה? האם היא מתכוונת להפעיל לחץ יותר גדול על המדינות האירופיות כדי שישנו משהו במתווה ההסכם עצמו? מה שבישראל רוצים זה יותר ניטור, יותר פיקוח על תוכנית הגרעין של איראן. אחרי הכל, נתניהו מציג פה שורה של דברים, שורה של פרויקטים של תוכנית הגרעין של איראן, אבל שאלו היו נכונים בשנת 2003, הרבה לפני ההסכם, נשמרו בכספת. זו הטענה המרכזית של נתניהו. איזה משטר שומר בכספת שלו מידע מתוכנית הגרעין שלו, אם הוא לא מתכוון לעשות בזה שימוש בהמשך? לא בטוח שזה הפרה של ההסכם, אבל זה המסר שיוצא מהתדרוך, מהשיחה, מההצהרה הזו של נתניהו, כאן בקריה, בתל אביב. תודה רבה לך, גילי. בכל מקרה נאום שיש בו הרבה מאוד פירוטכניקה, הרבה מאוד אפקטים מיוחדים. שמענו הרבה מאוד פעמים גם את צירוף המילים הזה, השקר האיראני, איראן משקרת בכל מיני וריאציות. השאלה הגדולה, האם זה מה שסולל לטראמפ את הדרך לפרוש מהסכם הגרעין ב-12 במאי? אני סבור שלא. זה לא מזיק. זה נותן רוח גבית מסוימת, אבל אין פה אקדח מהשן, אין פה אפילו אקדחון מהשן. אני אנסה להסביר במילה למה. נתניהו לא מביא הוכחה שאיראן מפרה כרגע את הסכם הגרעין.
הפרה כזאת הייתה אקדח מעשן שהיה גורם לקהילה הבינלאומית להגיד, אוקיי, אם ככה, אנחנו מטילים סנקציות חדשות על איראן, אנחנו יוצאים מהסכם הגרעין, ובעצם שוברים את הכלים של הסכם הגרעין. כן, זה לא קיים. מה שנתניהו עושה, הוא אומר דבר כזה. תראו, איראן אמרה לכם לכל אורך הדרך, שתוכנית הגרעין שלה היא למטרות שלום, למטרות מחקר, למטרות הפקת חשמל, לא תוכנית צבאית. והוא צודק. זה מה שהאיראנים אמרו לכל אורך הדרך, עוד בערך משנות ה-90, הייתי אומר, ודאי בעשור הראשון של שנות ה-2000. נתניהו היום מציג הוכחה, שצריך לומר, הישג מודיעיני מבצעי של קהילת המודיעין בישראל, ראשון במעלה, להביא כמות כזאת של מסמכים ממש לגנוב מתחת לאף של האיראנים, ואומר, הנה, מה שאנחנו רואים פה במסמכים, בתיקים הללו, יהיה הוכחה שבניגוד למה שאיראן אמרה לכם, לעולם הנאיבי, לכל אורך הדרך, התוכנית הזאת הייתה תוכנית צבאית למטרות ייצור נשק גרעיני, נשק גרעיני, ולא למטרות מחקר או למטרות קורים גרעיניים לייצור חשמל. וכאן נתניהו מנסה לעשות את הלינקג', את החיבור, ולהגיד, איך אתם יכולים לחתום על הסכם עם מדינה שמרמה אתכם כל הדרך במצח נחושה, אומרת לכם, אין לי תוכנית למטרות צבא, רק לצורך השלום, והנה אני מוכיח לכם ההפך. עכשיו צריך לומר, כבר ב-2007 המודיעין האמריקני הוציא דוח דומה לזה שיש תוכנית כזאת, עמד הוא קרא לה, כבר סבא אמרה, הייתה פה תוכנית צבאית, זאת אומרת נתניהו, לא מחדש ברמת האמירה, העולם לא בשוק מהבחינה הזאת, בהחלט יש פה מסמוך של העניין הזה ברמה שבאמת לא מותיר ספק, מביך מאוד כמובן את האיראנים, צפוי להביך אותה מאוד, האם זה האקדח המעשן שישנה את דעתם של מקרון, תרזה מיי ואנגלה מרקל, שעכשיו יגידו, אם כך אנחנו עוזבים את ההסכם, להערכתי לא, רוח גבית לטראמפ, כן. בכל מקרה, כפי שאמרת מואב, רואי שרון, זה מידע שנאסף על ידי קהילת המודיעין הישראלי במשך שנים רבות, וגם התווסף עוד מידע נוסף בשבועות האחרונים, מידע שהוא משתף, אומר נתניהו, גם מדינות אחרות. כן, אני לא יודע ממתי המידע הזה הגיע לישראל, הישג באמת מודיעיני חסר תקדים של המוסד, של ארגון המודיעין הישראלי. מאוד מעניין יהיה לבחון מה המשמעות של אמירה כזאת, של הצהרה כזאת של ראש ממשלה, שחושף את המידע המודיעיני הכל כך חסר תקדים הזה בפני כל העולם, ולא בתדרוכים סודיים, כמו שבדרך כלל עובר מידע מודיעיני בין מדינות. בטח רוצה לייצר כאן בז ולחץ על המדינות האלה כדי לסייע לארצות הברית לפרוש מהסכם הגרעין. ועוד שאלה אחת מעניינת, תהיה לראות איך זה ישפיע עכשיו על האיראנים. אנחנו שומעים את האיומים שלהם לנקום על התקיפה שמיוחסת לישראל בטיפור. עכשיו, כשממגב לקיר נבוכים בעקבות הפרסומים האלה, יהיה מעניין לראות האם זה יקדם אותם לקראת תקיפה אפשרית שלהם נגדנו. כן, לא רק מובחים, שמענו את זריף מצייץ זאב זאב ולועג לראש הממשלה נתניהו, אז בואו נבדוק איך נראים הדברים מוושינגטון. נתן גוטמן, אנחנו מתחברים אליך. איך זה נראה משם? כן, קודם כל הנשיא טראמפ אמור להשתתף במסיבת עיתונאים עם אורחו מניגריה בדקות הקרובות, אולי במהלך השעה הקרובה, וייתכן מאוד שהוא יישאל ויגיב על כך, אז נוכל לראות, לשמוע ישירות ממנו כיצד הוא רואה את הפרזנטציה הזאת של ראש הממשלה נתניהו. יש לומר, כפי ששמענו קודם לכן, ארצות הברית ידעה כבר, וגם המודיעין האמריקני ידע כבר ב-2007, שישנה תוכנית גרעין סודית צבאית של האיראנים, שהמטרה שלהם היא להשיג נשק גרעיני, כך שהתוכנית הזאת אינה משנה דבר. האם הפרט האחד הזה החדש, לפיו איראן שמרה על הידע שלה ושמרה על הארכיון הזה שלה, האם זה ישנה מבחינת האמריקנים? ספק. כרגע יחסי הכוחות בתוך הממשל האמריקני הם ברורים. הנשיא דונלד טראמפ, ראש היועץ שלו לביטחון לאומי בולטון ושר החוץ פומפאו, משוכנעים שהגיע הזמן לפרוש מההסכם. השר ההגנה מטיס והדרג הצבאי סבורים שאיראן בגדול עומדת בהסכם הגרעין, ולכן לא צריך לפגוע בהסכם עצמו. יכול להיות שהגילויים החדשים יעזרו לטראמפ לשכנע עוד כמה. יכול להיות. תודה רבה, נתן, על העדכון שלך משם. פונים אלייך, כרמל המנשה, לנוכח הדברים שמציג ראש הממשלה, למען הערכים כאן. הערכות היא בגבול הצפון, בכל הגזרות למעשה, הנפיצות היא גבוהה. הערכות היא מאוד מוגברת, הכוחות מתוגברים, יש פעילות מאוד אינטנסיבית של הכוחות. מעניין בחשיפה הזאת של ראש הממשלה, מעניין באיזה, מי עמד ומי החליט, קיבל את ההחלטה לחשוף את המידע הזה, זכרים. זה כמעט, אני לא זוכרת אירוע שבו בעצם אתה חושף כל כך הרבה מידע, אתה יכול לחשוף בדרך הזאת גם מקורות. אוקיי, תודה רבה, קרמלה. ובכל מקרה, סדר היום הביטחוני משפיע על סדר היום הפוליטי, אז אנחנו נלך לפתיחת כנס הקיץ של הכנסת, שכמובן, כאמור,
מושפע מהאירועים הביטחוניים. כתבנו זאב קם, מיכאל שמש, אתם שם. הכנסת בכל זאת צפויה לאשר הערב את חוק הקבינט החדש, שאמור לאפשר לשרי הקבינט לאשר פתיחת מלחמה. עד כמה החוק הזה משנה את המצב הקיים? הוא משנה משמעותית, מיכל. היום הממשלה היא הגוף שאחראי על פתיחה במלחמה או בכלל מהלך לוחמני אחר, והוא יעבור לקבינט. ההחלטה, ההכרעה בנושא הזה תעבור לקבינט, גוף הרבה יותר מצומצם, הרבה יותר סודי. והכל עכשיו, אגב, קורה עכשיו במליאת הכנסת ממש בשעה זו, והכל מתמקד סביב סעיף אחד מאוד מעניין שהוכנס ממש בחמש, שש שעות האחרונות של היום הזה, סעיף שאומר שאי אפשר יהיה להכריז על מלחמה בקבינט, בלי שלפחות חצי משרי הקבינט יהיו נוכחים באותו פורום שמכריז על מלחמה. מתקשר ראש הממשלה ליושב ראש ועדת חוץ הביטחון, אבי דיכטר, ואומר לו, זה לא הגיוני. אם אני צריך להחליט על מהלך מלחמתי מיידי ואין לי את הקוורום הנדרש, אני תקוע. ולכן מוסיפים סעיף נוסף שאומר שגם ראש הממשלה ושר הביטחון בעצמם, לבדם, יוכלו בנסיבות קיצוניות להכריז על מלחמה, וזה עכשיו מאושר במליאת הכנסת. כן, בעניין אחר, בעניין מקביל שקורה היום סביב ההצהרה של ראש הממשלה, שרים בקבינט שישבו היום בחדר ונחשפו לחומרים שאנחנו נחשפנו אליהם לפני מספר דקות, ראו שהדברים אמנם מדברים בעד עצמם, אבל אין להם את ההצדקה, אפשר לומר, לאפקט הדרמטי שראש הממשלה יצר, ועל כך אנחנו שומעים ביקורת במערכת הפוליטית. אנחנו שומעים בגלל שההודעה הזאת של נתניהו יצרה היום בעלה רבה בציבור. על כך שמענו ביקורת, ובתגובה לכך שר בכיר בקבינט המדיני-ביטחוני מגיב ואומר לנו, המטרה של נתניהו להסביר לעולם הייתה שווה את האמצעים. מיכאל וזאב, תודה רבה לכם מהכנסת. חוזרים לאסון בערבה. שרי קורץ יצאה עם חברתה הטובה אלה אור לטיול הגיבוש של מכינת בני ציון, שממנו אלה לא חזרה. שרי שרדה את השיטפון, היא עדיין מאושפזת להשגחה בבית החולים סורוקה. בשיחה עם כתבתנו ורד פלמן, היא משחזרת בפעם הראשונה למצלמה, שלב אחרי שלב, את ההתמודדות עם הנחשול ששטף במפתיע, ומשתפת בכאב ובאובדן. אין מצב שאני אצא מזה, אני מרגישה איפה אני, כאילו, המוות ככה קרוב ממני. שרי קורץ, רק בת 17, ראתה את המוות בעיניים, והצליחה לשרוד את השיטפון בנחל צפית, שגבה את חייהם של 9 נערות ונער. כולנו ירדנו ביתדות, עשינו מסלול, ואז שמענו מישהו מלמעלה צועק, תעלו מהר למעלה. אז התחלנו מהר חזרה לעלות על היתדות, ואותי המים תפסו שהייתי באמצע ביתדות. המים כבר עברו את הראש שלי, אז ניסיתי לעלות עוד ביתדות, וכשעזבתי יד אחת, מרוב שהזרם היה כל כך חזק, אז המים שאבו אותי לבפנים. הייתי כאילו בעצם ממש כמו כדור, התגלגלתי ממש סביב עצמי. שרי סובלת מחבלות בכל חלקי גופה וביקשה שלא נצלם את פניה. ואז ראיתי איזשהו שיח שהוא קשור לאדמה, אז ניסיתי להכריז בו, החזקתי בו ממש ממש חזק. אבל אז המים התחילו לעלות מעליי, ואז שוב פעם לא היה לי איפה לנשום. אז אמרתי שעדיף שאני אנשום, ואז עזבתי את השיח הזה, ונתתי לנער לזרום. ואז הרגשתי שלכמה שניות איבדתי את ההכרה, וכשהתעוררתי, אז הגעתי למקום כזה שהמים רדודים. שרי ורון חכים, שאותו הכירה רק זמן קצר לפני כן, מצאו את עצמם יחד בשטח לבדם. פתאום לידי אני שומעת, איה, צילו, איה, איה. אני סובבת את המבט שלי ואני רואה את רון, הבחור השני שניצל. רדו מקור, גם המים היו קפואים והיו רוחות וירד גשם. ואנחנו רואים מולנו אנשים מעבר לנער, ואנחנו צועקים להם, היי, תעזרו לנו, הצילו, ושתינו בוכים, כי כואב. בעבור בר אימה של שרי, היו אלו דקות מורטות עצבים. בסביבות 4 שמעתי על שזה קשור למכינה של שרי, ושאר התחילו טלפונים, התקשרתי לאמא של אלה, והיא אימתה את הנושא, והתחלנו במסע של חיפושים. זה הייתה חצי שעה של טירוף מוחלט, של חוסר ודאות, שהרגשתי שאני פשוט לא מצליחה לנשום. כשהתקשרו אליי מהאמבולנס ושמעתי אותה לשנייה, תוך רגע, כאילו הרגשתי כאילו כל המתח מתפוגג, למרות שעדיין הייתה דאגה מאוד גדולה לשלומה. שרי יצא לטיול עם חברתה הטובה אלה אור.
שתיהן תלמידות עמית לבנות במעלה אדומים. כל כך שמחנו שיש לנו אחת את השנייה, ששמענו אותה לא מהר למעלה, שתינו התחלנו לטפס על, על היתדות, ואלה הייתה מעליי. זו הייתה הפעם האחרונה שראיתי אותה, שאלה מעליי שם. כל הזמן שאלתי את אמא שלי, תגידי מה עם אלה, מה עם אלה, את יודעת מה עם אלה, תדברי עם אמא שלה, תשלחי לה הודעה, תתקשרי אליה. אבל אלה לא שרדה. אלה באמת הייתה אלה מדהימה ש... אין לי איך לתאר את זה, היא מאושרת וחייכנית ועוזרת לכל אחד ולא משנה מי אתה, היא תקבל אותך כמו שאתה. שר היא עדיין מאושפזת בבית החולים סורוקה ומקיפים אותה המשפחה והחברים. רואים שיפור מיום ליום במספר פרמטרים ובמספר חלקים בגופה. אנחנו מתמקדים כרגע גם בין השאר בלב, בעקבות חבלה בלב, אבל סך הכל המצב נראה יציב. שר היא מרגישה שקיבלה את חייה בחזרה. אני מנסה להבין איך זה קרה שבאמת ניצלתי, כי זה לא משהו הגיוני שהיה אפשר להינצל ממנו. נולדים לחיים חדשים. מנסים להתחיל משהו חדש ולהבין שהחיים זה לא משהו מובן מאליו. כן, אלו הדברים הקשים לשמיע. מאז יום חמישי חקרה המשטרה את האסון בנחל צפית, מנהל המכינה והמדריך נחקרו בחשד לגרימת מוות ברשלנות. אבל עכשיו רום ליאור, כתבנו לעיני המשטרה שמצטרף אלינו, המשטרה משנה את סעיף החשד של המדריך הבכיר, וכעת הוא יחקר בחשד להריגה. נכון, זו הודעה שמוציאה היום המשטרה לאחר התייעצות עם הפרקליט שמלווה את החקירה הזאת ולאחר שנבחנו מחדש הראיות והעדויות שנאספו במהלך החקירה. באמת סעיף החשד נגד המדריך הבכיר אביב ברדיצ'ב משונה מגרימת מוות ברשלנות להריגה. הסיבה לכך היא שבמהלך הטיול אותו מדריך היה בעצם הסמכות הבכירה בשטח. הוא זה שהחליט, למרות כל העזרות ממזג האוויר, למרות החשש מהשיטפונות, להמשיך בטיול ולהיכנס לנחל, מה שכמובן גם הביא בסופו של דבר לתוצאה הטרגית. לעומת זאת, כך בינתיים עולה מהחקירה, חלקו של מנהל המכינה בזמן אמת היה קטן יותר, ולכן בשלב הזה סעיף החשד נגדו נותר גרימת מוות ברשלנות. היום נערכו עוד כמה השלמות חקירה בתיק הזה, בין היתר למשל נחקרה המדריכה הנוספת שנעצרה וכבר שוחררה למעצר בית. הערב תארך בחינה נוספת של הראיות, ואז יוחלט אם להביא מחר לבית המשפט את שני החשודים המרכזיים, מנהל המכינה והמדריך ברדיצ'ב. תודה רבה, רום. מתיחות ביטחונית גם בדרום. צהל סיכל הלילה שלושה ניסיונות של פלסטינים חמושים לחדור לישראל דרך גבול הרצועה. שלושה פלסטינים נהרגו, שלושה נעצרו. על עליית המדרגה בפעילות חמאס על הגדר והמדיניות הישראלית, בדיווחו של כתבנו לענייני צבא, משה שטיימץ. רצף חריג של ניסיונות חדירה הלילה בגבול עזה. בפעם הראשונה מאז תחילת אירועי צעדת השיבה לפני יותר מחודש, שלושה אירועים כמעט במקביל. עוד לפני כן, בשעות הבוקר המוקדמות, כוח צהל מזהה פעיל חמאס מנסה לפגוע במצלמה על הגדר בחסות הערפל. הוא נתפס והועבר לחקירת שבק. אחרי 21:00 מתרחשים האירועים החמורים יותר. שני חשודים מנסים לחדור בדרום הרצועה, כוח יורה לעברה, מורג אחד ועוצר את האחר. דקות אחר כך, לא רחוק, תצפית מזהה שני מחבלים נוספים, מנסים לחצות את הגדר. כוח מגדוד 13 של גולני מגיע לנקודה וקרב מתפתח בין כוחותינו למחבלים החמושים שמשליחים מטענים. הכוח מחסל את השניים. באירוע נוסף מיד אחר כך, שני פלסטינים חמושים בסכינים וקטרים חוצים את הגדר ונעצרים מיד. לא מעט מקרי חדירה היו בשבועות האחרונים, אך רוב החודרים היו לא חמושים ולאור יום. רצף האירועים בלילה ובמקביל הוא עליית מדרגה. אנחנו חווים את ההתחממות של הגזרה הדרומית, כלומר בעוטף עזה. וכך אנחנו מרגישים את זה מאז האביב, ואני מניח עד סוף הקיץ. וזה מגיע אחרי ניסיון חדירה המוני ביום שישי סמוך לנחל עוז, ניסיון שעליו הגיב צהל בתקיפת שש מטרות הכוח הימי של חמאס בחופי עזה. בסוף השבוע צהל מימש את איומה והציב משוואה חדשה לניסיונות החדירה. היעדר התגובה אתמול קשור אולי לתקיפת מחסן הנשק האיראני בסוריה, שבוצע זמן קצר לאחר מכן ומיוחסת לישראל. אתמול מפרסם צהל תיעוד שמלמד על שיטת העבודה של חמאס בניסיונות לפרוץ את הגדר בחסות הפגנות ההמונים. העזתים ממגנים עמדות בסקי חול, מציתים צמיגים משני צידי העמדה וכך יוצרים מסדרון לעבר הגדר. בין ענני העשן השחור, כשהם מגיעים לטלטלית הפרוסה לפני גדר המערכת, הם שולחים קדימה חוליה קטנה, בזחילה,
ואז מציתים את הגדר. גורמים בצהל מזהים כוונה של חמאס לבצע פיגועים בחסות הפגנות יום הנכבה בעוד שבועיים, אבל עד אז אולי, אז תהיה רק חזית שנייה. אנחנו רוצים לחזור עכשיו לקריה, אלייך כתבתנו המדינית גילי כהן, ממש מעט זמן אחרי נאומו של ראש הממשלה, אגב, אם הוא כבר הסתיים בעברית? כן, הנאום של נתניהו הסתיים, ועכשיו נותרו רק הקלסרים מאחוריי. אבל יש בתדרוך, בהצהרה הזו של נתניהו, יש הרבה דברים שמראים כמה איראן נחושה בתוכנית שלה, כמה היא רוצה להגיע לגרעין, אבל מה אין בה? אין בה הפרה, אין בה אקדח, אין פה אקדח מהשן שנתניהו חושף איך איראן בעצם משקרת או מערימה על הסכם הגרעין עם איראן. יש פה בעיקר אולי חיזוק של נתניהו, של העמדה של נתניהו, שהייתה תמיד, צריך לומר, שההסכם הזה הוא הסכם שקרי, הוא הסכם לא טוב, הוא הסכם לא חיובי, אבל אני לא חושבת שיש מישהו בישראל שחשב שאיראן מפתחת גרעין למטרות שלום ולא למטרות צבאיות. נתניהו בעצם הוכח את כל הדברים האלה במצגת הזו, אבל אקדח מהשן שמראה איך איראן עדיין מערימה על הסכם הגרעין שנחתם עימה, אקדח מהשן כזה לא שמענו פה הערב. מה שכן ראינו זה בעיקר את הזרוע המודיעינית הארוכה של ישראל, שמצליחה להגיע למרתפים שבהם שמור הארכיון הגרעיני של איראן. זה אולי הישג או אולי איזשהו משהו, מסר שנתניהו מנסה להעביר לאיראן דווקא עכשיו, כשטראמפ אמור להחליט מה יקרה עם ההסכם. תודה רבה, גילי. ואנחנו מתחברים אליך בדיוק בנקודה הזאת, מה ורדי. כן, קודם כל, תראי, דבר מעניין. נתניהו אמר לכל אורך הדרך. לכל אורך הדרך. הוא אמר, אני לא חושב שאיראן מפרה את ההסכם. אני חושב שדווקא היא מקיימת אותו, והיא תדאג לקיים אותו, כדי לזכות בפרס עוד 10 שנים שיפוג תוקפו של ההסכם, לקבל ברשות ובסמכות את הגושפנקה הבינלאומית. הנה את מדינה הגרעינית שיכולה להשאיר אורניום. ומה שפה נתניהו בעצם אומר, הוא אומר, תראו, הוא רוצה להגיד הסאבטקסט של הנאום הזה לקהילה הבינלאומית, תראו, אם אתם הולכים עוד 10 שנים לקיים את ההסכם הזה, איראן תהיה ילד טוב, כולם יהיו ילדים טובים, לתת בעוד 10 שנים כשיפוג ההסכם את אותה גושפנקה לאיראנים, תראו מה הם רוצים לעשות, תראו מה הכוונות האמיתיות שלהם, תראו מה הם כבר ניסו לעשות. ורק נגיד שזאת עמדת נתניהו, מביא אותה בצורה מאוד מוכשרת כפי שראינו, אבל זה לא בדיוק נכון, מכיוון שאין בהסכם הזה שום דבר שקובע שמיד עם פקיעת תוקפו, איראן מקבלת איזשהו אישור לעשות משהו. חוזרים למצב האפס, איראן תעשיר אורניום, תנסה לפרוץ קדימה, אין בעיה, אפשר להחזיר סנקציות, אפשר לעשות הסכם נוסף. נתניהו פה עושה, הייתי אומר, מצגת שממחישה את היכולות המודיעיניות של ישראל בצורה מאוד מאוד משמעותית ודרמטית. האם זה ישנה את דעתו של מקרון, של תרזה מיי, של אנגלה מרקל? סביר להניח שלו. תודה רבה, מואב. אנחנו עכשיו איתך, רועי קייס. בצד האיראני עד כה, למעט כמה ציוצים של זרים. נכון, לפני הנאום. שקט, כן, אחרי בטח שקט. אבל בכל זאת במדינות המפרץ עוקבים מקרוב. נכון, עקבו מקרוב גם לפני, שעות לפני, מאז שהתחילה כל העניין סביב הנאום הזה, וגם עכשיו ממש עוקבים ממש מקרוב. וצריך להגיד שנתניהו בנאום שלו, ראש הממשלה נתניהו, הזכיר שהטילים האיראנים יכולים להגיע גם לתל אביב, גם לריאד וגם למוסקבה. כלומר, יש פה מסר גם לרוסים, גם לסעודים, ואפשר להגיד שהסעודים, כפי שראינו את שר החוץ הסעודי בימים האחרונים, מסכימים אחד לאחת עם ישראל בעניין הזה של גם הסכם הגרעין, גם בעניין ההתפשטות של איראן. אינטרס אזורי. ובהחלט, אני חושב שגם שם השתמשו בדברים האלה, בניסיון להראות עד כמה איראן מנסה לאיים על העולם ועל הביטחון האזורי. תודה רבה, רועי. תודה. 15 פשעי שנאה לאומניים המוכרים בשם תג מחיר בתוך פחות משלושה שבועות. בצד הפלסטיני מאשימים את צהל בכך שהוא לא מצליח למנוע את הפגיעה בהם, ביישוב יצהר שאותו מסמנים במערכת הביטחון כמוקד של הגל הנוכחי, הודפים את האשמות ואומרים אנחנו השעיר להזזל. הכתבה של גל ברגר, ראש תחום הפלסטינים, וכרמל דנגור, כתבתנו בשטחים. كثير من الاهالي حذرونا لانه هذا في اول البلد مما ادى الى ان نحذر ونعمل اجراءات في البناء او في الشبك خوفا من انه يقوموا هذا هؤلاء المستوطنين بالاعتداء سامي سعده الامام של המסגד בקפר אקרבה שדלתו הוצתה באמצע החודש הכין את עצמו לרגע הזה עוד משלב הקמת המסגד בבעלות משפחתו לפני כמה שנים هذا الشبك وهذا الحراس هذا مش موجود غير على سيارات الشرطة وبالتالي لو وجدوا مثلا هنا في مفتوح أو في كزاز بدون شبك ممكن أنهم يرموا أو يقذفوا داخل المسجد مواد حارقة مثل ما قذفوا أباب المسجد وأدوا إلى حرق المسجد كامل ההצתה הזו היא שפתחה את גל תגי המחיר בשבועות האחרונים
אין זו הפעם הראשונה שמנסים להציט מסגד כאן באקרבה. גם המסגד הזה בכפר ידע ניסיון דומה לפני כארבע שנים. ليتيجوا علينا تتجوا علينا اعمال غير مبرره يعني مثل ما شوف انت تدفع ثمن طب شو بدك تدفع ثمن مين يعني بلاش في عندك مثلا هان كاتب انتقام انتقام من شو מהכפר הזה יצא לפני קצת יותר מחודש המחבל עבד רחמן בני פדל ורצח את אדיאל קולמן בדקירות סכין בעיר העתיקה בירושלים. אבל באקרבה לא ממהרים לקשור בין שני האירועים. المناخ هو اللي دفعهم العقاب والملاحقة والمتابعة ما في يعني وإن كانت في صورية وإن حصل أي شيء بيكون العقاب يعني غير رادع. מאז ההצתה התרחשו לא פחות מ-14 תגי מחיר בפרק זמן של שלושה שבועות בלבד. רובם באזור השומרון, בכפרים שמדרום לשכם, אבל ניכר לאחרונה שהם מתפשטים גם דרומה לאזור המעלה. אחד המקרים אירע בתוך הקו הירוק ביישוב אקסל שבגליל. كانت السياره الساعه 3 الصبح صافي برا فجينا طلعنا على صلاه الفجر فلقينا السياره قاعد على الاربع عجل مفزره وبتبع 30 40 سياره في البلد طبعا كان تفجير كامل يعني انه في حال ضرر كامل قام كفار لوبنا الشرقيه يتورر باحد البكريم لمراه اسرات كلي رخف شتصميغهم نكبوا بيد الالمونيم بدي السلام من دنيا يهود شو يعني السلام مع مين سلام لحالنا هيك كل العرب مع بعض ليش انت تحبه وهم يحبوا بحبه كمواطن كبني ادم كانسان كيهودي بحبه صاحب ديانة لكن ما بحبوش كمغتصب ولا محتل أرضي انتوا عايشين في نفس البيت أب وبنت بس المواقف بعيدة زي مثل ما زي المسافة بين لما أنا لما أبوي يقول لك بدي نعيش بسلام أنا بكون ضده حتى لو كان أبوي أنا بكون ضده לא רק על תגי מחיר בצד הפלסטיני דווחנו בשבועות האחרונים. במושב תומר שבבקעת הירדן למשל, הושחתו בשבוע שעבר כמעט 150 גפנים. המשטרה עדיין חוקרת את הרקע. לבעל הכרם, יוסי קירשנברג מכל מקום, התשובה ברורה. אני מסמל פה את הביטחון באזור היישובי. אני מניח שמה שנעשה פה זה על רקע לאומני, כי אין לי שום בעיה עם אף אדם. אז אנחנו באמת עדים לרצף חריג של אירועי תג מחיר בתקופה מצומצמת יחסית בעת האחרונה, ואנחנו בפתחה של תקופה מתוחה, רגישה, יום הנכבה, העברת השגרירות האמריקנית לירושלים, ומה שבאמת מטריד כרגע את הפלסטינים זאת העובדה שמרבית האירועים האלה לא מפוענחים ונותרים בגדר תעלומה. כן, תראה, במערכת הביטחון מסמנים את היישוב הזה כאן, את יצהר כמוקד המרכזי שממנו יוצאים רוב האירועים, או לכל הפחות הרוח הגבית לאירועים, והתושבים עצמם עודפים את הביקורת הזו, לא מסכימים איתה בכלל, ובעיקר לא כל כך מבינים למה אירועים של ניקוב צמיגים או גרפיטי על קירות מקבלים כל כך הרבה תקשורתי. צבי סוכות מתגורר ביצהר כבר 10 שנים. לא, דווקא יש הסברים אחרים להתעוררות הנוכחית של תגי המחיר. תג מחיר זה לא משהו שמגיע מאיזושהי מדינה מסודרת עם קבינט שמקבל החלטות מה להוציא ומה המטרות. על הערכתי, מה שאני חושב זה מגיע יותר ממקום שבו דחקו אנשים לפינה. נמאס להם שמרחיקים אותה מנהלית, אפשר לראות את זה לפי הקשקושים של הגרפיטי. נמאס להם שיש פה טרור ערבי שלא מטופל מול גרפיטי ופנצ'ורים של יהודים שמטופלים בחומרה. ומשם זה מגיע. א', קטין בן 15 הוא היחיד שנעצר בהקשר הזה בחודש האחרון. הוא שוחרר ונעצר מחדש, ומוקדם יותר היום שוחרר שוב. א', בכלל נחשד בתג מחיר לפני חודשיים בסילואן, אבל בחקירתו נבדק קשר אפשרי גם לאירועים האחרונים. אנחנו לא רואים הפעלה של שבק או הפעלה של כל כך המון כוחות משטרה מול משפחות פשע שרק אתמול ניסו לרצוח בן אדם ברחוב, מול הפשיעה החקלאית שמרימה ראש בכל המדינה, בצפון או בדרום, מול כנופיות ירי שמסתובבות. אין הפעלה של כל כך המון כוחות משטרה, בטח לא של שבק. ומה שאני רוצה להגיד שדווקא הדבר הזה הוא מה שמציף פה את השטח. דווקא העובדה שיש פה אכיפת יתר כל כך חזקה, זה מה שמעמיד את האנשים בפינה, ובסוף התוצאה היא תגי המחיר שאנחנו רואים. אתה מייצר משוואה שהערבים הם מאוד עצבניים, ואם מדליקים אותם, אז יהיה פה משהו נורא והיום. אז מה אתה מחנך בעצם? שמי שאלים הוא מרוויח, כי אתה נזר ממנו. וברגע שאתה עושה גרפיטי, זה מסוכן מאוד, כי אז הם משתוללו. אז מה המסקנה? שמי שמשתולל מרוויח. מי ששידר לנו במשך כמה שנים, כל מעשה של צעיר כזה, זה משהו מטורף והמערכת משתוללת עליו, פתאום עכשיו כמה חודשים נותנים לזה לקרות בשקט, זה נראה תמוע.
אבל העובדה שאין עצורים בתקריות האחרונות אולי דווקא לא מפתיעה. הדרך העיקרית של מערכת הביטחון להתמודד עם התופעה היא צווי ההרחקה המנהליים, וכאלה צפויים להינתן בשבועות הקרובים. מוקדם להעריך האם סיאו של הגל הנוכחי מאחורינו, או שמא תגיע המחיר רק אל חובה יחריפו, מה שלא צפוי להרגיע את השטח המתוח ממילא. בשבוע שעבר חשף כתבנו בדרום אסף פוזיילוב כי המועצה המקומית חוף אשקלון חוותה לאחרונה מתקפת סייבר מסוג כופרה, שבה הפצחן, ההאקר, נועל את הקבצים במחשב ודורש כסף בתמורה לשחרור הנעילה. המועצה נאלצה לשלם, ובניגוד לאחרים, כנראה לא מעטים, נתנה לכך פומבי. כתבנו עמיחי שטיין על מתקפת הסייבר הפופולרית של השנים האחרונות, והאם יש דרך להתגונן מפניה. We are breaking news right now. The city of Atlanta's computers are being held hostage. בחודש שעבר, למשך כמה ימים, הייתה עיריית אטלנטה שבארצות הברית משותקת כליל. We are dealing with a hostage situation. מדובר בסוג של מתקפת סייבר, המכונה מתקפת כופרה, שהופכת ליותר ויותר פופולרית בשנים האחרונות. In 2015, the global damage from ransomware was about $350 million. In 2017, it was $5 billion, and it's growing. בן אדם פותח את המחשב, בעצם רואה הודעה שמופיעה על לוח העבודה שלו, שהקבצים הוצפנו, אין לו גישה לקבצים, ובעצם יש דרישה של תשלום כופר. בדרך כלל התשלום כופר מתבצע באמצעות ביטקוין, כדי לספק אנונימיות לתוקפים, שלא יהיה ניתן להתחקות אחרי. זה כמו המוח שלך, שנמצא בהסגר, ואתה לא יכול לגשת אליו, לקבצים שלו. עם השאלה לשלם או לא, התמודד גם אירן בנמי, מנכ"ל חברת אבן מי הנדסה לפני שבועיים בדיוק. חשבתי שיש לנו איזה וירוס, ויש לנו איזה משהו כזה שניפטר ממנו יחסית מהר, והגיע לכאן האיש חומרה שלנו ואמר שיש לנו דרישה לכופר של $3,000. עונה השאלה אם אנחנו נכנעים לדבר הזה. זו המלצה של חברות האבטחה, של גופים ממשלתיים, של אכיפה, היא לא לשלם את הכופר, פשוט משום שברגע שאנחנו משלמים את הכופר, אנחנו מניעים את התעשייה הזו, אנחנו מחזקים אותה, ואנחנו מעלים את הסבירות שיתקפו אותנו שוב. גם המועצה המקומית חוף אשקלון חפתה אף היא מתקפת כופר דומה, ששיתקה את מחשבי המועצה למשך כמה ימים. כל הזמן הזה היה קשר עם אותו אקר, שהוא בקש כופר של ביקון, עבור השחרור. גם ירושלים, נצרת עילית והמועצות האזוריות לב השרון ושער הנגב הותקפו בשנים האחרונות במתקפות כופרה. בדרך כלל מי שמותקף מפרסם כי לא נכנע או שותק ומסתיר במקרה ששילם. אבל במקרה של המועצה האזורית חוף אשקלון, כתבנו בדרום אסף פוסיילוב פרסם בשבוע שעבר כי המועצה הודתה ששילמה לפצחן את התשלום שדרש. זה לא קשור להסתיר או לא להסתיר. אנחנו גוף ציבורי. חייבים להעלות את זה ולהציף את העניין, שצריך להמשיך ולהערך ולהכין את כל המערכות. הפעם זה עלה רק 18,000 שקלים. מחר זה יכול להגיע לסכומי עתק. וזו באמת השאלה הגדולה. האם יש לנו דרך להגן על עצמנו מפני אותן מתקפות? שיטות ההגנה, כך מתברר, לפעמים הן הפשוטות ביותר. אם אני מקבל מייל שאני מקבל מחברה שאני לא אמור לקבל אותה, כמה שהקובץ המצורף מפתה אותי לפתוח אותו, פשוט להימנע מזה. ערנות בשילוב עם תוכנת אבטחה, יבטיחו שלא תיפגעו מכופרה. לפני כחודש פיצוץ אז החריד רחוב שקט במבשרת ציון. מטען חבלה שהונח שם בידי עבריינים גרם נזק כבד, אבל המכוניות הלא נכונות. בהמשך התברר שהעבריינים טעו בכתובת בגלל יישומון הווייז. את התיעוד המלא של התקרית ואת הפרטים מביאה כתבתנו בירושלים, יערה שפירה. כך זה נראה ברחוב הבוסטנים ממבשרת ציון בשעת לילה לפני כחודש. בתיעוד הזה ניתן לראות את שני העבריינים מניחים מטען על אחת המכוניות, הוא מתפוצץ והם בורחים. כתוצאה מהפיצוץ נגרם נזק לכמה כלי רכב שהיו שם. כמו כן, גן ילדים שנמצא בסמוך ניזוק. העבריינים עשו זאת כדי לאיים, אבל ארבע המכוניות שניזוקו בכלל לא היו שייכות או אפילו קרובות לזו של האדם שאליו כיוונו. המכונית שתחתיה הונח מטען החבלה היא של גברת שאין לה שום קשר לעבריינים. ולמה הם לא הניחו את המטען במקום הנכון? כתוצאה מכך שהפעילו את אפליקציית הווייז,
הווז דיווח להם על הגעת ליעד, שאנחנו, שהיחידה החוקרת מגיעה למפעילה את הווז, אכן, במקום הפיצוץ, אפליקציה אומרת לך הגעת ליעד. וזה סיפור הרקע. אדם שנזקק לשירותי עורך דין כדי להילחם על זכותו להמשיך להחזיק בדירת המידר, פנה לעבריין מוכר ברמלה, אסמאעיל אבורנם, בן למשפחת אבורנם כמובן. אסמאעיל הפנה אותו למקורבו שמתגורר במבשרת ציון, והוא הבטיח להשיג עורך דין שיפתור את בעיית הדירה בתמורה ל100,000 שקלים. הוא קיבל את הכסף אבל לא הצליח לספק את הסחורה, ואבורנם החליט להפחיד אותו קצת. הוא השיג מטען חבלה מורכב מצינור מתכת באורך של 17 סנטימטרים, אשר בתוכו חומר נפץ וכן בורגי מתכת, ושאליו היה מחובר מנגנון הפעלה המורכב ממוליכים חשמליים שהתחברו לסוללה חשמלית. שני עבריינים אחרים שמצא הניחו את המטען והפעילו אותו. אותה חבורה דאגו לשלוח מסרים לפני הפיצוץ, לאחר הפיצוץ, תוך כדי שהם מהלכים אימים על הקורבן. בימ"ר ירושלים עקבו אחרי צילומי האופנוע של החשודים עם מצלמות נתיבי ישראל, בהן הם נראים מגיעים לתחנת דלק במחלף שורש. שם צולמו השניים במצלמות חנות הנוחות שאליה נכנסו כדי לקנות כמה דברים. הם זוהו בבירור ונעצרו בגין הנחת מטען חבלה במכונית הלא נכונה. היום הוגש נגדם כתב אישום. אנחנו ממהרים לוושינגטון, אליך נתן גוטמן, כתבנו שם עם תגובה ראשונה של הנשיא טראמפ לנאומו של ראש הממשלה. כן, התייחסות ראשונה של הנשיא טראמפ במהלך מסיבת עיתונאים שלו, שנמשכת גם בשעה זו עם הנשיא המבקר מניגריה. דונלד טראמפ אומר שהוא ראה, הוא הצליח לראות כמה חלקים מנאומו של ראש הממשלה נתניהו. האם הדבר הזה השפיע על החלטתו? הוא אומר, עדיין לא קיבלתי החלטה. טראמפ לא מתייחס לתוכן המצגת של ראש הממשלה נתניהו, אבל הוא אומר, עדיין לא קיבלתי החלטה. הוא נוקט לשון חריפה כלפי איראן וכלפי העסקה האיראנית. הוא אומר שעסקת הגרעין אם איראן תאפשר לאיראן להצטייד בנשק גרעיני בתוך 7 שנים, וזה דבר בלתי מקובל, הוא אומר, זה דבר שאנחנו לא יכולים לקבל, אבל הוא מדגיש, עדיין לא קיבלתי החלטה, ואני אקבל אותה עד ה-12 במאי, התאריך שבו צריך לחדש את הפטור מסנקציות. וטראמפ גם מדגיש, זה לא אומר שאני לא אעשה עסקה אחרת, אבל העסקה הזאת לדעתו היא לא טובה. כאמור, דברים חריפים עדיין נגד איראן, אבל בלי התייחסות ישירה לתוכן המידע החדש שהציג ראש הממשלה נתניהו. תודה רבה לך, נתן. מבקר המדינה עורך בחודשים האחרונים בדיקה מקדמית בסוגיית העברת מכון וולקני לצפון, והערב, כתבת התחום הכלכלי ליאל קייזר, את מספרת לנו שמבקר המדינה צפוי להעמיק את הבדיקה. כן, מיכל, אנחנו מדברות על מכון המחקר החקלאי, מכון וולקני, היום נמצא במרכז, באזור בית דגן. לפני שנתיים שר החקלאות מודיע שהוא רוצה להעביר אותו צפונה לאזור אצבע הגליל. החוקרים במכון, שרובם מתגוררים במרכז, מנהלים מאבק ער נגד המהלך הזה. במסגרתו הם מגלים חוות דעת שהמדינה הזמינה מהמועצה הלאומית למחקר ופיתוח, שמצדדת בהם, קובעת שהעברת המכון עשויה לפגוע במחקר, אבל המדינה מסתירה את חוות הדעת הזאת ובוחרת להמשיך לקדם את המהלך הזה למרות המסמך. ראש הממשלה מקים לפני כשנה צוות בדיקה שממשיך לבחון את העברת המכון. החוקרים פונים למבקר המדינה ומבקשים ממנו לפתוח בחקירת האופן שבו העניין מטופל. בין היתר הם טוענים שראש הממשלה פעל לקדם את העניין משום שלמקורבו שאול אלוביץ' היו קרקעות באזור. בכל אופן, הקרקעות אגב נמכרו. המבקר פתח לפני 4 חודשים בבדיקה מקדמית סקר. בשבועות האחרונים, מיכל, אנחנו מפרסמים, הוא מחליט להעמיק את הבדיקה, להפוך אותה לבדיקה מן המניין, דבר שנעשה בדרך כלל כשמתברר שיש עובדות שאפשר להשתמש בהן בבדיקה. תודה רבה. תקרות קורסות, הצפות ורעש בלתי נסבל, אלה החוויות של תלמידי בית הספר מעלות משולם ברחובות. יש מהם מי שהתייאשו ונשארו בבית. מורן שכני כתבתנו על בית הספר שהפך לאתר בנייה באמצע שנת הלימודים. איתי, תלמיד כיתה ד' בבית הספר מעלות משולם ברחובות, לא הלך היום לבית הספר בגלל המראות האלה. יש במלא מקומות בבית ספר עובש. זה מסריח גם. מסריח, לא נעים. ההורים לא חוששים רק מהריח ומהרעש שמפריעים למהלך התקין של השיעורים, אלא גם מהסכנות שתמונות בלימודים תחת בנייה. לא נותנים לנו מענה בעירייה. המענה שאומרים לנו זה בעצם שאין
אין ברירה אחרת, צריך פשוט לשלוח את הילדים לשם, המקום בטיחותי, אין בעיה של רעש, אין בעיה של סירחון, ניתן לכם מנדפי ריח בשביל הסירחון. ההורים נדהמו בבוקר אחד לגלות שבית הספר שלהם הפך לאתר בנייה. אף שבית הספר ידע על התוכניות כבר כמה שנים, את ההחלטה להוציא את זה לפועל הם גילו רק באמצע השנה. כבר זה בתכנון לפחות 3 שנים, אני שמעתי את זה מהמנהל, בפגישות גם כן לפני שנה. המצוקה הזאת של חוסר מקום ושטחים פנויים בבית ספר, זה משהו שאנחנו כבר ההורים מעלים במשך שנים. גורם בכיר בעירייה אמר לנו שבנייה כזאת בכל מקרה לוקחת שנה, ולכן זה לא משנה מתי היא הייתה מתחילה, אבל כשבית הספר הופך לאתר בנייה מסוכן, ההורים מבקשים, לא בשעות הלימודים. ילדים סיפרו שממש קדחו בקומה מעליהם, והמקדח ממש חדר את התקרה, וממש גורו אותו נכנס מלמעלה למטה. יש תקרות אקוסטיות שנפלו, הם נספגו במים ופשוט קרסו. ה-C היה בעצם דווקא בקשבים שהיו אחרי חג הפסח, שבעצם בית הספר הוצף לחלוטין. קיבלנו הודעה כהורים פשוט לבוא שהמבנה הוא מסוכן, ושבעצם לבוא יותר מוקדם מהשעה הרגילה, לאסוף את הילדים, וזהו. הצעד הזה קומם את ההורים שהחליטו שהם לא מוכנים לקחת סיכון ולשלוח את ילדיהם לאתר הבנייה, ועל כן השאירו אותם בבית. סיום הבנייה לא נראה באופק, ולהורים יש רק בקשה אחת. לשמור על העיקרים להם מכל. עד עכשיו, ברוך השם, לא היו נפגעים בנפש. אנחנו מקווים שזה גם ימשיך. אבל ילד לא צריך לחזור מבית הספר ולהגיד הגומל. מעיריית רחובות נמסר בתגובה, השלכות ההחלטה על בניית הקומה השלישית הובאו מראש להורים ולהנהלה. אלו דחו פתרון חלופי על הסבת הלימודים לבית ספר אחר בסביבה. התהליך מלווה על ידי יועצים לשמירה על הבטיחות. אנו עושים את מירב המאמצים להאיץ את סיום הבנייה ככל הניתן. מכאן למרכז מנהטן ניו יורק, אולי המקום התוסס ביותר בעולם, שם מיזם חדש הפך בתוך פחות מחודש ללהיט. מרכז בריאות שמציע גם אוכל ושתייה למי שמבקש הפסקה באמצע היום, אבל גם, שימו לב, תאי שינה. דניאל זירי ביקרה במקום שמושך אליו אנשים בחליפות לצד תיירים צעירים, בניסיון להבין את סוד הקסם. רעש, פקקים, המוניות וימי עבודה ארוכים. אמנם אומרים שהעיר הזאת לעולם אינה ישנה, אבל התושבים שלה בהחלט עייפים. בפינה הזו בלב מנהטן, מועדון חדש מציע קצת רוגע ומנוחה. Knapp York is a wellness center, a club, and it's open to the public, and we are open 24 hours a day. Knapp York נפתח לפני 3 חודשים. בקומת הקרקע נמצא בית קפה טבעוני. כדי לצמצם את הרעש, מזמינים מטאבלט ומחכים שהאוכל יצא על מסילה. בכל יום יש כאן גם שיעורי יוגה ומדיטציה, אבל זאת לא הסיבה העיקרית להגיע לכאן. Yes, you can actually come and nap here. Minimum is 30 minutes, but you can stay here as long as you like. אז אחרי תהליך הצ'קין למטה, תוכלו לעלות לקומה הזו, לקבל לוקר כזה שבו תוכלו לאחסן את החפצים שלכם. כל מה שנשאר לעשות זה לעלות למעלה וללכת לישון. We offer a different variety of the actual pods to, you know, for whatever needs you want. We have stack pods, we have single standing pods, and we also have a VIP pod available too. מחיר המנוחה בתאים האלו הוא $10 לחצי שעה, ומי שרוצה יכול להישאר כאן גם כל הלילה. We definitely have a lot of people that work around in the area that just come here specifically to nap during their lunch. We also have clients who have 2 different jobs, but they have like a 5-hour break in the midday, but they live in the Bronx or the Harlem, so there really isn't any point for them to like go back home just to relax before their next job. We have a lot of students that come in here too that are just looking for like a mental, just to recharge. אבל הקונספט הזה לא חדש, הוא נולד ביפן, שם תאי השינה נעשו פופולריים מאוד. הטרנד הזה מתפשט בשנים האחרונות והגיע לסין, למוסקבה ואפילו למקסיקו. זה היה רק עניין של זמן עד שיפתחו מקום כזה בניו יורק. I'm coming from Baltimore and I am rushing. I have an event to meet my dad for, and after waking up early and having to rush on a train here, I had a couple hours of downtime, so I thought it would be a great opportunity to just use the facilities here, charge my phone and take a nap. So will you come back? I would love to come back, especially if I'm here overnight or if I'm stuck in the city for an event. The prices here just can't be beat, so I'd
absolutely come back. It's great. מיום שנפתח, נאפ יורק המוס ועדיין שקט ביותר. אחרי כמה שעות באואזיס הזה, קל מאוד לשכוח את הטירוף שבחוץ. רק לפני שבועיים ברצלונה הייתה בדיכאון בעקבות ההדחה ברבע גמר ליגת האלופות. אמש הכישלון הזה נראה כמו זיכרון רחוק שהקבוצה האהודה בעולם הבטיחה את תואר האליפות ארבעה מחזורים לפני סיום העונה. על הדאבל, החגיגות וגם על מסי ואיניאסטה בכתבתו של איתמר מאירי. חדר ההלבשה הזה ראה לא מעט חגיגות בשנים האחרונות, אבל נראה שאמש היה בכל זאת משהו מיוחד באוויר. אולי זו הקלות, אולי הכישלון הצורף בליגת האלופות, ואולי זו פשוט הגאווה הקטלנית שקצת נסדקה השנה, לפחות מחוץ למגרש. Y bueno, nos lo merecemos, ya que Cataluña está por un momento difícil, pero estamos muy contentos. Y visca el Barça y visca Cataluña. כך נראו סדרות הרמבלה אמש לאחר הניצחון 4-2 על לה קורוניה. ברסה הגיעה למשחק בידיעה שניצחון יעניק לה את האליפות ארבעה משחקים לפני סיום העונה. המקומיים מצידם, הם השלימו עם הירידה הליגה השנייה בפעם השלישית בשבע שנים וכמעט הצליחו לקלקל את החגיגה. אבל אז, נו, מה ידעתכם כבר יכול היה לקרות? מסי כבש פעמיים, השלים שלושה בדרך לעוד תואר מלך השערים וסידר לקטלנים אליפות מספר 25. Me siento como uno que se ha ganado la liga, no sé si a ustedes les ha pasado alguna vez, porque la liga es la que te dice exactamente quién eres y dónde estás, porque no es solo el trabajo de un día, sino el trabajo de muchos días, de muchos partidos. Ariasor חולק כבוד לאחד הגדולים שידע כדורגל הספרדי. אם לא יקרה משהו בלתי צפוי, זו אליפות האחרונה של הקפטן אנדרס איניאסטה, לפחות כשחקן במועדון. אפילו עדי לקורוניה עשו לו אמש כבוד כשנכנס בשילי המשחק. זה agradecimiento a la gente, no hay otra palabra. Hoy sobre todo también porque era un momento muy, muy delicado para el Depor, para su gente, y que te muestren ese cariño, pues no tiene precio. Yo es agradecido a la gente. אז כן, העונה הייתה יכולה להיות אפילו מושלמת אלמלא ההדחה מליגת האלופות, אבל ברצלונה סופרת כבר 15 אליפויות ב-30 שנה, אליפות כל שנתיים. אם לא תמעד עד הסיום, תשלים עונה שלמה ללא הפסד ליגה, וכל זה כשהיא מרוחקת לא פחות מ-15 נקודות מהיריבה המושבעת. זו כשלעצמה סיבה מספיק טובה להיות בעננים. מהחגיגות לתחזית מזג האוויר עם שרון וקסלר. התחזית משודרת בחסות. על הקפה של הבוקר אפשר להתפשר, על הפנסיה לא. גם בפנסיה טוב שיש מגדל מאחוריך. גם בישראל, הבימבה החשמלית, קולנועית שיש במזגן, בלי צורך ברישיון נהיגה. שלום מיכל, שלום גם לכם. בוודאי הרגשתם את העלייה היום בטמפרטורות, נכון? 3-4 מעלות התחמם היום באופן יחסי לאתמול, הורגש בכל אזורי הארץ, ומחר התחמם אפילו עוד יותר. הנה מה שצפוי לנו הלילה. הלילה ומחר יש סיכוי לגשמים מקומיים, כשמחר גם קיים חשש מפני שיטפונות. הנה הטמפרטורות הלילה, 17-19 מעלות בערים. גם בלילות אנחנו מרגישים את ההתחממות. לאורך מישור החוף 21 מעלות, בצפון הנגב 23, באילת 25 מעלות. מחר רוחות דרומיות מזרחיות מאוד חזקות, בעיקר בערי הצפון, יכולות להגיע עד 50, אפילו 55 קילומטרים בשעה, מכיוון שהרוחות הדרומיות חזקות, דרומיות מזרחיות חזקות, מאוד יכול להיות גם שיהיה אביך, בעיקר באזורים הדרומיים. מעבר לזה, הים לא מאוד גבוה מחר. מחר אז יש לנו מצד אחד רוחות, מצד שני סיכוי לאובך, מצד שלישי גם יכול לרדת גשם ויכולים להיות שיטפונות, כל זה מחר. הנה הטמפרטורות למחר, 27-28 מעלות בערים, 33, כבר מחר בתל אביב, 34 בצפון הנגב, 35 מעלות באילת, מאוד חם מחר, זה יימשך גם בימים הקרובים. אז אמרנו מחר, יכולים לרדת ממטרים מקומיים. כל הסיפור הזה של הסיכוי לגשם נמשך עד רביעי בצהריים, בערב, בחגיגות ל"ג בעומר, כבר הכל מתייבש, ממשיך להיות חם מהרגיל. עוד התחממות, גם בחמישי, גם בשישי, רק בשבת ירידה בטמפרטורה. בקיצור, חם מהרגיל בימים הקרובים, כשמחר קצת בלגן. עד כאן, וערב טוב.
התחזית משודרת בחסות. על הכיסוי לסמארטפון אפשר להתפשר, על הפנסיה לא. גם בפנסיה טוב שיש מגדל מאחוריך. גם בישראל הבימבה החשמלית, קולנועית שיש במזגן, בלי צורך ברישיון נהיגה. תודה לשרון, אנחנו סיימנו. ב-10:30 תהיה כאן רינת ספיבק עם חדשות הלילה, עכשיו צליל מכוון עם קובי עוז. ערב נעים שיהיה לכם, ולהתראות.